פעם לעשות דברים קטנים, הוא רק עושה דברים גדולים. אבל כביצועיסט אין שני לו בארץ הזאת, ובעמדה שלו כראש ממשלה, הוא חייב לחשוב על השיקול האזורי, על השיקול הגלובלי. ואם יימשכו פינויים נוספים ביהודה ובשומרון, אפשר יהיה להתקדם. על בסיס שישראל מחזירה שטחים. ששני עמים נאבקים על אותו שטח אדמה, לרוב אי אפשר לפתור את הבעיה הזו בשלום, אחד מהעמים צריך לעזוב. והעניין הוא שלנו אין לאן ללכת. יש לנו רק את הארץ הזו. ולערבים יש 22 מדינות, יש להם סוריה, יש להם את ירדן, יש להם את כווית, יש להם המון. הערבים פה מבחינתם מאוד רוצים שאנחנו נסתלק. לא נוח להם עם הנוכחות היהודית באזור. אבל יודעים גם שלא יעזור להם, שאנחנו כאן וזו עובדה מוגמרת. שם הלך יוסף לחפש את האחים שלו, יוסף התנכי. הוא עצמו אגב קבור בשכם, שזה ממש לא רחוק מכאן. סנור עצמה נמצאת בנחלת שבט מנשה. בעבר נקרא שמיר, בתקופת השופטים. 3,000 שנה בערך. סנור נמצאת באמצע המשולש הערבי הגדול, בין שכם שנמצאת בדרום, טול כרם שבמערב, לבין ג'נין שבצפון. שטח שמהווה 10% משטח מדינת ישראל, שהובטחה לנו בתנ״ך על ידי הקדוש ברוך הוא, על ידי השם, שניתנה לאברהם, ליצחק וליעקב. בין נהר מצרים לבין נהר פרת שנמצא באזור עיראק, יכולה להיות רק מדינה אחת, מדינת היהודים. אנחנו באנו לכאן כדי להישאר כאן לנצח נצחים. הייתם בטיול? בפעוטון לא יצאתם לטיול? נו, היינו בטיול בפעוטון. אנחנו נמצא זמן לצאת לטיול, בסדר? עכשיו חם. כשהאוויר יותר קר, אז אנחנו נצא לטיול. טוב? כן. כן? אמן. אמן. הגענו לכאן לפני כשנתיים וחצי, והמטרה שלנו היא להמשיך קדימה, לחדש את המלכות העברית בארץ ישראל, להקים את המקדש, להיות אור באמת, אור לגויים, אור לעמים, ולא לסוג אחורה. אתה יכול לומר לי, אבא, אני תכף חוזר להתראות, להתראות.
תראה, אנחנו התבלבלנו פה בארץ. אין דבר כזה ישראלי ויהודי. ישראל זה השם של יעקב אבינו. אבט, לעם ישראל, בשפלה, בגבולות 67, כמעט ואין לנו שום דבר קדוש. הדברים הקדושים הגדולים ביותר, הלב של עם ישראל זה הר הבית. אחר כך מערת המכפלה. אחר כך קבר יוסף בשכם, ואחר כך בית לחם, קבר רחל. וכל השומרון הזה, כל הצדיקים שלנו, כל הקדושים קבורים כאן. הכל. אי אפשר לחיות בלי הר הבית, אי אפשר לחיות. וכדי שאומות העולם לא יגידו לנו, גזלתם ממישהו, אז את שכם קנה יעקב אבינו עם כסף, את ירושלים דוד המלך קנה עם כסף, ואת חברון קנה אברהם אבינו עם כסף. זה כל העולם יודע. זה שלנו עם קושן. פשוט, זה הכל. אנחנו בונים פה בית הכנסת, שיהיה על שם רפאל איתן, זיכרונו לברכה. ואני לא חושב על הפינוי. מה זה פינוי? מה זה פינוי? אני בא ממשפחה שהיא בארץ ישראל 800 שנה. המאתיים הראשונות, שנים הראשונות היו בצפת, ואחר כך היו בחברון, והייתי בכל מלחמות ישראל. אנחנו נתנו הרבה דם לארץ הזאת, ואף אחד לא יוציא אותנו מהארץ שלנו. אני רוצה שיבינו, לא הוא מחליט את הגבול שלנו, ולא אמריקה מחליטה את הגבול שלנו, הקדוש ברוך הוא מחליט את הגבול שלנו. והגבולות שלנו ברורים לחלוטין. באים לכאן אלפי עיתונאים מכל העולם. הם באים עם אידיאולוגיה כזאת, ידם, ידם. רק מה פינוי, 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 רוצים לראות איך עם ישראל הולך לעזאזל. אנחנו לא נלך לעזאזל. אנחנו לא נלך לעזאזל. אנחנו נשאר פה ונבנה את הארץ הזאת. ניסו! והערבים לא יהיו פה, אנחנו נהיה פה. משה, מוכן? מוכן? בנות! בנות, בנו לי בבקשה, שתיים על ספר קדימה. יש מצל אתה. למה המסל אתה? גרש פה אנשים. אתם הולכים להיכנס לבתים. ניתן לכם פה דריסת רגל, אתם תהרסו פה את הבתים. אתם דרכתם על הפרחים פה והרסתם את כל הגינות. ודרכתם על הפרחים כתם. איפה כל הקודקוד להרס את זה? הוא התכוון את זה. הוא התכוון. בתל אביב אחרי זה כלום. שרור ניצח. הטרור ניצח את הצבא. הטרור ניצח את המשטרה. תורידו ראש. אתם לא מתביישים. תראו לי איזה מסיבה, אתם הולכים להריב את האישור המדהים הזה. רק תגיד, אני לא יכול, ארז. אתה לא חייב לעשות את זה. אריק שרון מנצל אותך בתור קצין. מנצל אותך, הוא יודע מה זה להיות חייל. זו דמגוגיה, לא תחשבו אולי. תדעו, זו דמגוגיה. תדעו מראש שכל מה שמגידו לכם זה לא נכון. תדעו מראש לסלול. על הילדים פה. על הילדים שיעקרו את הילדים. אמרו לכם להסתכל בעיניי, אמרו לכם להחליף אנשים מדי פעם. אני יודע, זה קשה לכם לשמוע את זה, אני יודע, זה קשה. אבל אתה הולך לגרש אותי מהבית, אתה לא יכול להגיד כיצד נקודה. אתה לא יכול לעשות את זה, יהיה לך כל הזמן, יהיה לך בלב. אתה גרשת יהודים על כלום. אתם רק חוסמים את זה, אבל בתוככם אתם לא יכולים לעשות דברים. הם רק בשני קצינים חסרו בהם. אתם לא מוכנים אנשים, אתם מגדשות. הפינוי, זה קצת קשה לי לדבר על זה. הפינוי הוא החלטה של ממשלה. ההחלטה היא חוקית, אין ספק, היא עברה את כל המוסדות האפשריים במדינה. אבל חשבתי שאולי ייקחו מאיתנו אולי חלק במלחמה או באיזשהו הסדר שהוא הסדר אזורי, אבל בוודאי שלא כהנחתה של הממשלה.
הפינוי אמור היה להימנע אולי בדרך הכי דמוקרטית, ביציאה של העם לרחובות ובדרישה מהממשלה להפסיק את הפעולה הזאת. הציבור לצערי לא יצא לרחובות משום שהוא קצת מבולבל ופעם אמרו לו כך ופעם אמרו לו אחרת, והוא אמר אוקיי בוא נחכה ונראה איך זה ייגמר. אני לא חושב שהפלסטינים מתכוונים לוותר לך על אף סנטימטר מרובע בארץ ישראל. אתה תצטרך להחזיק פה כל סנטימטר בכוח. בכוח של צבא. שלא הולך להיות יותר קטן ולא הולך להיות יותר חסכוני, גם אחרי היציאה מארצו. אבל זאת דעתי האישית. אני לא יודע מה חושב שר הביטחון למשל, או הרמטכ"ל. תושבי גוש קטיף ערוכים ומוכנים לקלוט את עשרות אלפי אנשים שיגיעו בעזרת השם ביממה הקרובה. אי אפשר לעצור את המוני בית ישראל שחותרים לדבר אחד, להגיע לגוש קטיף ולבטל... אני כרמטכ"ל לא הייתי במעמד להגיד אם אני בעד או נגד הפינוי. חובתי הייתה לנתח את היתרונות האפשריים ואת החסרונות האפשריים. כששאלו אותי, האם עזה היא נכס אסטרטגי, צבאי, למדינת ישראל? אמרתי לא. תחנות הציל, כאן קודקוד, קבלו, מפעל, אשמור את הכל. ומצד שני, עזיבה באופן לא מבוקר של רצועת עזה, עלולה להפוך את הרצועה לסיכון אסטרטגי כבד מאוד. כי חשבתי שאם כבר הולכים לצאת מעזה, צריך לעשות את זה בדרך שבה הפלסטינים חייבים לשלם מחיר כבד על זה. וזה לא קרה. עדוות המוסלמים! נתן קדימה! רן, סתן קדימה! אחד הדברים שמדהימים אותי זה שלערבים לגיטימי לחיות במדינת ישראל היהודית,
וליהודים לא לגיטימי לחיות במדינה פלסטינית אם תהיה בעתיד. איך הצלחנו להגיע לזה? שלגיטימי לפנות יהודים ולא לגיטימי לפנות ערבים. היהודים שהתיישבו ברצועת עזה לא התיישבו על אדמה פלסטינית. הם התיישבו בעל חולות, ולא היה בבעלות פלסטינית. לכן היה לגיטימי. אז אם היה רצון טוב, הדברים האלה הם מסתדרים. חיים ביחד, דו-קיום. למה הכל מיד הולך למלחמה? מדברים היום בציבור הישראלי על מהלכים חד-צדדיים. אבל איזה החלטות אתה מחליט שהצד השני לא מסכים עם עצם קיומך? וכל גבול שאתה תייצב, כל גבול שאתה תייצב, יהפוך להיות הגבול שממנו ממשיכים להילחם בך. כל אדם שיושב במדינת ישראל מרחיב את גבולות ישראל. כשאתה יושב על אדמה, אתה קובע את הגבול. כמו שקובעים בכל העולם. מהעתיק ועד המודרני. ואירועים היסטוריים, שהם בשיא הוויכוח היום, כמו גבולות 48, גבולות 67, הערכתי הם אירועים די זניחים לעומת כל ההיסטוריה של עם ישראל בארץ ישראל. אנחנו כרגע נוסעים לחוף ים החילוני של גוש קטיף בכיוון כפר דייגים, הוואסי. כפר דייגים הזה פעיל בהתאם ליריות. אין יריות, מותר לצאת לים, יש יריות, אסור לצאת לים. עכשיו אסור לצאת לים. מואסי זה בעצם חבר'ה חקלאי מלפני הרבה הרבה מאוד שנים. חבר'ה שיושבים בין חוף הים לבין גוש קטיף. כשאם היהודים היו פה, אז לדעתי יש מספיק אנשים שהיום לוטשים עיניים לרצועת חוף הזאת. וסביר להניח שהם יהפכו לאיזה מין כדור כזה בידי מי שיהיה חזק. אם זה רשות פלסטינאית ואם זה כנופיות. אז הם עלולים לאבד את הבתים שלהם. הסתדרנו מצוין עם המואסי. באנו להיפרד,
כמו רבים אחרים. כי סביר להניח שלא נתראה יותר איתם לעולם. שלום, שלום. אז למה אין אבגון לתת כלמות? יש בדיחה של הערבי הזקן, טורקים באו, טורקים הלכו, האנגלים באו, האנגלים הלכו, המצרים באו, המצרים הלכו, היהודים באו. היהודים הולכים. يا سلام عسل كنت تجيب لي من هذا مواسي ان شاء الله مواسي ما هي فيك بالغلط كل كدور وكدورين تشبه ببعض اللي بناكله هذا ايه لا بشر شو مطرد بديوك مع الزهوت شلو انا بسوت خيم لا ما عاد ولا بعد انتم الخيم خزرين لخفاك يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي אה, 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 זה קקטה בבית ספר קרי. קקטה. אוי, אה, חביבי. את מסחר עליך לי, אבו ריש, אגש חשחש. אוכל. אבו ריש, אגש חשחש. מה שלומך? כשבאנו לפה ידענו שיש פה פלסטינאים, זה כמו שיש לך במזרח ירושלים פלסטינאים, שאנשים שם חלקם חיים איתם בסדר וחלקם לא חיים איתם בסדר, אז אותו דבר פה. ממש שכנות, יש לך את הדו-קיום פה. עד לפני הרצח של ניסן, היה בחוף מציל פלסטיני. וילדים מתקשרים אליו, מסעוד, מה הגלים, מה גובה הגלים, אפשר לבוא לשחות, אי אפשר לבוא. לפעמים הוא מתקשר אליי, עכשיו אני דקתי דגים, את בא עכשיו לאכול דגים. זה דו-קיום, זה דו-קיום. בכל מקום יש לך את הטרור. אתה לא יכול להתחמק לגמרי מהדבר הזה. אני עובדת במוקד הביטחוני של מועצה אזורית חוף עזה. גילת 40. למעשה אנחנו אחראים על כל גושי היישובים, שזה משהו בסגנון של ה-911. קבל נשר כדי 8 בשנה. קבל 8 שיפוע. אנחנו אחראים בכל הנושא של הצלה, שזה עזרה בנושא של רפואה וחילוץ. ובנוסף לזה אני גם נהג את האמבולנס. למרות שאנחנו נמצאים במדינה, אבל זה עולם אחר לגמרי. עזוב את הפצמרים, עזוב את המחבלים שיש לך על הציר, אבל עדיין יש לך איזושהי איכות חיים. למעשה, בגלל שהרקע דתי כמעט ברובו, אז אין לך פשע, אין לך גניבות. אני למעשה יכולה להשאיר את האוטו פתוח ואנחנו יושנים עם דלת פתוחה. זה פשוט בועה פה. השקט הזה, אתה יודע. אפילו שרצחו את בעלי, אני לא שונאת פה אף אחד, כי למעשה אני מסתכלת על זה בצורה כזאת. בכל מקום יש לך את הטוב ואת הרוע.
לא משנה אם זה גירוש או התנתקות או להוציא אותנו. זה איזושהי מלחמה. ואני לא רוצה להאמין אפילו, לא רוצה אפילו לחשוב על זה, אבל... אני מאוד מקווה שלא יהיה מלחמת אחים. הוא צריך להבין דבר אחד. אם אני לא אמשיך לחיות בבית שלי פה טוב, שיהיה בתל אביב, שיהיה בשנקין, שיהיה בירושלים, בכל מקום אחר בארץ, גם הוא לא יחיה טוב אחרי העקירה. בטוח שהוא לא יחיה טוב. אני גר פה 30 שנה. אני לא מחליף את הבית, אני לא רוצה להחליף את הבית. זה מה יש לי, ואני רוצה להישאר פה. למרות המשבר הגדול שפחה אבא. קיבלתי המון תמיכה אחרי שאיתמר נרצח מהקהילה בכלל, כל החברים במושב. עברו 4.5 שנים מאז, אני מתמודד עם זה. התרחבנו במשק, והמשפחה מאוד מגובשת. הקהילה בכלל כנצר חזרים מגובשת. ואנחנו כולם רוצים ללכת ביחד, לא להיפרד. אם זה יקרה, אז אנחנו נלך יחד.